ובשנה שביעית שבת שבתון יהיה לארץ, צדיך לא תזרע וכרמך לא תזמור, שום דבר, כלום. ומיד אחרי זה התורה תגיד, וכי תאמרו מה נאכל, וכי תאמרו, בכי תאמרו, תתחילו להתבכיין, מה נאכל. אבל דבר ראשון צריך לדעת, 40 שנה עם ישראל היו במדבר, שמלתך לא בלטה מעליך, ורגלך לא בצה כזה 40 שנה, אמרכי לך מן במדבר אשר לא ידעת ולא ידעו לבותיך, מוליכך בארץ סייה, משהו, במקומות כאלו. והגמרא אומרת במסכת יומה שעלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה לא ירד להם מן לעם ישראל? פעם אחת בשנה היה יורד מן. למה היה יורד מן כל יום? כל יום היה יורד מן. אם היה משאיר למחרת וירום תולעים ויבאש. למה היה צריך לרדת כל יום? אמר להם, בגלל שכשאדם היה צריך לרדת לו יום יום, אז כל יום הוא נושא כפיים לקדוש ברוך הוא. משל, למה הדבר דומה? למלך שקצב פרס לאהוב שלו ואמר לו, תגיד לי מה אתה רוצה, אני נותן לך מזכורת, אני יכול לתת לך אותה מזכורת שנתית פעם בשנה, אני יכול לתת לך את זה מזכורת, כל יום תבוא תקבל מה שאתה צריך, כל מה שאתה צריך תבקש ממני באותו יום. ודאי שעדיף כל יום, כל יום לבוא לראות את המלך. אמר להם ככה גם הקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל, כל יום הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אותנו, כל יום הקדוש ברוך הוא רוצה לשמור איתנו על קשר עין, בשביל שהאדם יוכל באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא ולקיים את המצוות שלו. כל זה היה טוב ויפה כשהיו במדבר. כשנכנסו לארץ, פתאום נטעתם כל עץ מאכל, אתם אוכלים, אתם נוטעים שדות, בן אדם מגיע לנחלת אבותיו, כאן בן אדם כבר עלול להתחיל לזייף. התורה אומרת, פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, ובקרך וצונך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבביך ושכחת את השם אלוהיך. כשבן אדם כבר יש לו, אז הוא מתחיל לשכוח. מי נתן לו? אז הוא כבר אומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. מה באמת? בסדר, ודאי, הקדוש ברוך הוא עזר. בלי שהקדוש ברוך הוא היה עוזר, אז הייתי משיג, אבל... מה, בלי שהייתי עושה משהו. איך זה היה? איך זה היה נהיה? לבד זה לא יכול להיות. כאן התורה אומרת, אחד מהיסודות של האמונה, כשאתה נכנס לארץ, 6 שנים תזרע, שנה השביעית, שום כלום, אל תזרע ואל תקצור, תהיה שווה כמו העניים. אז מה אני אעשה? תלמד איך נושאים כפיים לקדוש ברוך הוא, איך מתפללים, ואז תגיע, זה קרבת אלוקים. תגיע באמת לאמונה ולידיעה שכל 6 שנים האלו שאתה עשית, זה לא אתה, יש מישהו מלמעלה שמסדר את כל הדברים. האדם הוא בורא קטן במערכת, וכל מה שהאדם קורא, כל מה שצורכי פרנסתו, זה הקדוש ברוך הוא מזמן לו. זה יסוד האמונה שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד את עם ישראל, שנדע ונכיר וצדיק באמונתו יחיה. לדעת האמונה הזאת כתוב, הלא כה דברי כאש נאום השם. הנביא אומר, הלא כה דברי כאש. האש, הגחלים של האש, הגחל הוא דולק טוב, אבל עם הזמן זה הגמרא אומרת מעם יעמיה ואזלה, זה הולך וכבה, אתה צריך תמיד ללבות אותו, אם לא תלבה אותו אז הוא יכבה. כך גם האמונה של האדם וכך גם החיזוק שלו בתורה ובמצוות ובקשר שיש לו עם הקדוש ברוך הוא, אם הוא לא ילבה את האש הזאת, אם הוא לא יחיה את הקשר הזה, אז זה ילך ויכבה. הקדוש ברוך הוא אמר, זה אתה צריך לעשות, זה המצווה של האדם, שהאדם ידע שכל מה שהוא עושה וכל צורכי פרנסתו זה רק בידו יתברך. רק נכון שהאדם צריך לעשות השתדלות, אבל תדע שההשתדלות שלך זה ממש בורא קטן, ובאמת אם אתה עושה מה שרצון השם הקדוש ברוך הוא יחליט לסדר לך, אז גם באפס השתדלות, ממש בשום דבר, הקדוש ברוך הוא יסדר לך את העניינים. היה בירושלים אחד צדיק גדול, היה קראו לו הרב ישראל קלפולץ כמדומני, היה מתמיד ושקדן גדול, היה במשך שבוע לא היה פושט את בגדיו, במשך שבוע דבוק על הכיסא, יושב ולומד, רק ביום שישי חוזר הבית. הגיע הזמן ואשתו הרבנית אומרת לו, אתה יודע שיש כאן הבת שלנו ברוך השם גדלה, אתה צריך לחתן אותה וכסף מנהלן, מאיפה נביא נדאג לדוניה, צורכי הבת. אז הוא היה שם את רב חיים ברים, היה ראש ישיבה, והוא אמר לו, בוא ניסע לחזון איש. הם נסעו לחזון איש, בימים ההם ניסעו לחזון איש, זה חצי יום נסיעה, היום זה 3/4 נסיעה, לאט. בימים ההם זה חצי יום על איזה טנדר טרנטה, אתה נוסע
ואתה מגיע, הם הגיעו לבני ברק, החזון איש כבר היה בסוף ימיו, אז החזון איש לא מקבל קהל באותו יום, לא מרגיש טוב. הם הצטערו, אמרו, טוב, נחכה פה, נשב נלמד, ויכול להיות שאולי כשהוא יצא לתפילת מנחה, אז תהיה אפשרות לגשת אליו, נשאל אותו. לפני תפילת מנחה, אז יצא אחד, רב דוד פרנקל, סיפרתי עליו פעם, הוא היה מאוד מקורב לחזון איש, והוא ראה אותם, אז הוא שאל אותם מה אתם רוצים, אמרו לו שהם צריכים לשאול שאלה קצרה את החזון איש. אז הוא אמר להם בסדר, החזון איש תכף נכנס לתפילת מנחה, לפני זה הוא הולך ליטול ידיים לתפילה, אז תיקשו אליו בזמן הזה ותשאלו אותו. החזון איש יצא, ואז הם ניקשו אליו, אז הוא ניגש אליו, הרב אומר, אני רוצה לשאול את הרב שאלה, הבת הגיעה לפרקה, אין לי כסף, אז החזון איש אומר לו, נו, אז מה אתה רוצה? אז הוא אמר לו, אני חושב אולי לנסוע לארצות הברית, לנסוע לאמריקה. אז הוא אמר לו, של מי הרעיון הזה? אמר לו, רעיון שלי, כאילו לא חשבתי את זה ולא העתקתי מאף אחד. אמר לו, בסדר, תיסע. טוב, הוא קיבל את ההוראה מהחזון איש, חזר לירושלים, הוא נכנס לבית של רב דוב בריש וינדלפלד, היה גאון מצ'בין בירושלים, הוא היה מתייעץ איתו על כל מה שהוא עושה. אז הוא אמר לו, רב, תראה, אני נכנסתי לחזון איש, אמרתי לו ככה וככה, והוא אמר לי לנסוע לארצות הברית. אז הוא אמר לו, תראה, אם החזון איש אמר לך לנסוע, זה הוראה, אז תיסע לארצות הברית. אבל הוא לא אמר לך לאסוף כסף מחוץ לארץ, הוא אמר לך לנסוע. אז אתה תיסע לחוץ לארץ ותלמד. ואיך עם השם, איך, מאיפה היה להשם הישועה. והוא אומר, הוא היה כזה ישר, ומה שהרב עושה לא הולך ימינה ולא שמאלה ולא בפנייה השלישית שמאלה. עושה ישר מה שהרב אומר. נסע לארצות הברית, הגיע לשם, לא כתובות ולא כלום. נכנס לבית מדרש, יושב ולומד. יושב ולומד. שבוע, יושב ולומד. אחרי 10 ימים שהוא יושב ולומד, אז הוא אומר, הוא הסתכל בחלון, והוא ראה את האדמור, האדמור מסתמר, רבי יואל מסתמר, הוא ראה אותו, והיה קשה לו איזה משהו בלימוד. אז הוא ניגש לאדמור, ואמר לו, רבי, קשה לי פה איזה משהו בלימוד. והוא דיבר איתו בלימוד, צוין, יפה מאוד. חזר בחזרה לבית מדרש, המשך ללמוד. למחרת, שוב פעם היה לו איזו שאלה בלימוד, הוא ראה את הרבי הולך, אז הוא הבין, כנראה זה הזמן שהרבי מטייל. אז הוא את כל השאלות שלו היה מכין, בזמן שהרבי עובר, הוא יוכל ללכת ולשאול אותו את השאלות שלו. אחרי כמה ימים, הרבי שואל אותו, מאיפה הגעת? אתה לא מפה. אז הוא אמר לו, אני באתי מארץ ישראל. הוא שואל אותו, למה? אז הוא אמר לו, לאסוף כסף. אז הוא אומר לו, ומה, איך אתה מסתדר? הוא אומר, אני לא מבין, לא. אז הוא אמר לי לנסוע לארצות הברית. אז אני יושב ולומד. אז הוא אמר לו, ככה? אמר לו, טוב, תראה, צריכה להיות עוד מעט אספה של כמה גבירים, בשבילו, לצורך לאדמור, מה שהוא מזמן. אמר לו, אז אני אדבר בשבילך. הוא אומר, הוא ישב בבית מדרש, ישב ולמד, והיא הייתה, התקיימה אספה, ואחרי זה האדמור קרא לו ואמר לו, תדע לך, שהאספה מוצלחת ומגבית כמו שמוצלח, כמו שקרה לך, אפילו לי לא קורה. קח עכשיו את הנדוניה, זה מספיק גם לבת הזאת, וישאר לך גם לבת הבאה. אומר, תראה מה זה, כשהקדוש ברוך הוא מחליט לסדר לבן אדם, אז גם אם בן אדם נוסע, ואין לו שום סיכויים, אין לו שום כתובת, הוא הולך, יושב ולומד. אבל הוא הלך, ובאמת בתמימות כזאת, עם אמונה כזאת שהקדוש ברוך הוא יכול לסדר הכל, אז באמת הוא ראה. מיד אחרי זה, מיד אחרי פרשת שמיטה, יש, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, לא תנו איש את אחיו, לא תנו איש את עמיתו. לא רק לא תנו איש את עמיתו, הרבי מקוצק אומר, לא תנו איש את עמיתו, באלף. יש את עמיתו, שזה חבר שלו, ויש לו שלא תנו איש את עמיתו. אל תגיד, אל תשקר באמת שלך. יש פעמים שזה אמת. זה אמת לפי אמות המידה שאתה החלטת. זה לא אמת. רק שזה עבר כמה שדרוגים ושיפוצים, כן? ואז החלטת שזאת האמת. כן? איך אומרים שהיה פעם איזה אחד שהלך גנב $100. למחרת, אז הוא הסתבך איזה משהו, נפל, שבר את הרגל, והיה צריך ללכת לרופא, הרופא אומר לו $100. אומר, איזה מזל שגנבתי אתמול $100. יש לי מה לשלם, אם לא הייתי גונב, יש לי מה לשלם.
אדוני, אתה חי באמת, שלא יודע מאיפה המצאת את האמת הזאת, באיזה ארץ זה צמח, בארץ של סדום אולי. אבל זה לא אמת מארץ עצמה. תראה מה זה, לא תלוי איש את אמיתו. כי כשבן אדם אין לו את האמונה הזאת שהקדוש ברוך הוא באמת, הכל ממנו והכל מלמעלה, אז הוא התחיל ללכת וללכת ימינה ושמאלה ושמאלה וימינה. אבל אדם שיודע שהכל ממנו יתברך, אז הוא לא מונה, אז הוא הולך ישר, וזה הידיעה. אדם חושב, אם אני לא אעשה את הטריק הזה ואת הקונץ הזה ואת זה, אז אני לא אקבל. הזכרתי כמה פעמים את הלשון של חובות הלבבות, רבנו בחיי, לפני למעלה מאלף שנה. הוא אומר שאם נגזר לקדוש, אם הקדוש ברוך הוא גוזר לבן אדם איזה סך מסוים שצריך להגיע לו, כל גרמי השמיים, הוא אומר, כל מערכות הכוכבים והמזלות, החמה והלבנה, כל גרמי השמיים לא יכולים להוסיף לך ולא יכולים לגרוע ממה שנקצב לך בחצי לירה, לא יכולים. כי ככה הקדוש ברוך הוא קצב, כי הגזרה אמת והחריצות שקר. הגזרה זה אמת, זהו, זה מה שנגזר לבן אדם. אז זה האדם צריך לדעת את זה חזק, גם ממצוות שמיטה וגם ממצוות ההונאה. לא אגיד, אם אני צריך לצבוע את זה בשביל שזה ייראה כאילו זה חדש, אם לא, ההוא לא ייקח, ההוא... איך? בן ישחי אומר שבפרשת כי תבוא הוא מביא את זה. והיה כי יבואו עליך כל הברכות האלה הורדפוך וישיגוך. אומר שאדם צריך לדעת שכשהקדוש ברוך הוא גוזר לו משהו, אז זה לא רק הורדפוך, זה גם ישיגוך. וגם אם אתה תברח מזה, זה ירדוף אחריך וישיג אותך. כי זה נקצב לך. לכן להפך, השם ישמור, בר מינן, אם נקצב לבן אדם משהו רע, אז ירדוף אחריו. אבל הורדפוך וישיגוך, זה ישיג את הבן אדם. למה? כי זה מה שנקצב לבן אדם. וזה, אמנם יצר רע הרבה פעמים בא ומשגע את הבן אדם, מכניס לו כל מיני בלבולים, בוא תעשה את זה כדי שתרוויח את זה, בוא תעשה את זה. אבל איך אומרים, זה כמו איזה בן אדם אחד, ליצן, אחד שאוהב ככה לצחוק על השני, על הזה, הלך ברחוב, ראה שלושה עברים. אז הוא התחיל להגיד בקול לאחד מהם, אומר לו, תראה, אני נותן לך עכשיו שלושה שטרות של 100 שקל, בסך הכל 300 שקל, כל אחד, אתה נותן עכשיו לשני החברים שלך גם כן 100, כל אחד מכם 100. ובאמת, הוא לא נתן כלום, סתם הוא אמר את זה. והם שמה שמעו שהוא קיבל 100 שקל, כי כל אחד צריך לאמור לקבל, ישר תפסו אותו, בוא אלא תביא את 100 שקל שלי, ולא קיבלתי כלום, והוא צעק עליהם, שקרן, אתה עוד אומר שלא קיבלת, מה אתה כזה נוחל, תביא את 100 שקל. והוא עומד מהצד, עומד וצוחק עליהם, תראה איזה משוגעים אלה, הוא לא קיבל בכלל כלום, ובאמת הם, וככה זה, לפעמים אדם חושב, תראה, אני צריך ללכת לרדוף אחריו, לרדוף השיג החלק שלה, מה אתה רודף אחריו בכלל, הוא לא קיבל כלום, אין לו מה לתת לך. וזה לדעת שהחריצות שקר. העיקר, ההשתדלות, החזוני שאומר, ההשתדלות שלנו זה בתפילה. שבן אדם יתפלל טוב. ותפילה, אמרנו, תפילה זה גם אותיות של פתילה. פתילה זה חיבור. אדם יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא על ידי זה שהוא מתפלל, על ידי שהוא מדבק את עצמו ויודע, בנו של העולם, אתה פותח את ידיך, אתה מסביע לכל חי רצון. באמת הקדוש ברוך הוא יכול לתת הכל. אז למה לך לרדוף אחרי בורות נשברים אשר לא יכילו המים? יש לך את הבנק הכי גדול למעלה. תפנה אליו. ואם הוא נתן לך, זה טוב. אם הוא לא נתן לך, תדע שזה מצוין, לא רק טוב. כי הוא יודע מתי לתת, אם זה טוב לך או לא טוב. זה אמת ודבר שמאוד נחוץ לאדם לדעת. יש כל כך הרבה ניסיונות לבן אדם, הוא לא יודע, לפעמים הוא מקצר פה, מדלג על איזה מצווה שם. זה מה לעשות, זה במקום הפסד חכמים הקלו. איזה הפסד, אדוני, אם הקדוש ברוך הוא גזר לך, לא תפסיד ולא כלום. ואם לא נגזר לך, אתה תפסיד את המצווה וגם תפסיד את הזה. כמו הגמל הלך לבקש קרניים, גם את האוזניים גזרו לו. ככה זה, זה האדם צריך להיות חזק בדבר הזה, כי זה אחד מיסודות האמונה, זה דבר אחד. ודבר שני, מביא בספר צרור המור, זה אבא של חמיב של מרן לבית יוסף, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו על מצוות שמיטה. הוא אומר, העולם ולפי הנגלה הוא שורש כל התורה כולה ויסוד העולם כולו. מה שהוא אומר, תראו, מצוות שמיטה שורש כל התורה כולה ויסוד העולם כולו. למה? הוא מעריך בזה, אבל אני אקצר. הוא אומר, העולם הרי בנוי מעניים ועשירים, והקדוש ברוך הוא נתן לעשירים את היכולת שהם יתמכו גם בעניים. ולפעמים הקדוש ברוך הוא גזר שאדם שהוא יש לו, כאילו הוא מסודר מבחינה כלכלית, הוא יושב טוב, והקדוש ברוך הוא מוריד אותו. אומר, אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא מוריד אותו? שהוא ירגיש
איך העני מרגיש, ואז הוא יגיד, אני חודש, חודשיים, קצת מרגיש ככה חנוק, אני כבר צועק הצילו. תראה מסכן העני הזה, כמה הוא כל השנים, כל הזמן, כל החיים שלו הוא חי בצורה כזאת. ואז האדם מתמלא ברחמים ונתן לך רחמים ורחמך. האדם מתמלא ברחמים ויתמוך. מיד, וכי ימוך אחיך ומת הידוע עמך, והחזקת בו. זה המשך המצוות שיש בפרשת השבוע, שאדם ידע שהוא צריך לרחם גם על האחרים. ונשחי אומר שהיה איזה מלך אחד שהיה לו בן שהוא רצה ללמד אותו. אז הוא היה שולח את הבן הזה כל פעם שילמד אצל איזה מלמד אחד, היה באמת חכם, ידע כל מיני חוכמות. כמה שנים המלמד הזה לימד את הילד ובאמת עשה אותו משכיל, חכם ונבון. כשהוא לקראת הסיום, אז המלמד אמר, המורה אמר למלך, נשאר לי עוד איזה משהו אחד לקראת מסיבת פרידה, שלח אותו אליי ונסיים איתו את הלימוד. טוב, שלח אותו, וכשהוא הגיע אליו, קשר אותו, הוציא את השוט של העגל והתחיל מצליף בו על ימין ועל שמאל, והוא צועק. חזר הבית, הילד מסכן, מוכה ופצוע, והמלך רק ראה את זה. מי המושחת הזה? אמר לו, זה המלמד הזה, המורה הזה, זה שנתת לו, שילמת לו במיטב כספך. תראה, המלך אמר, כזה מושחת, איך הוא עשה כזה דבר? איזה טיפשות זאת. אני עוד חשבתי לתת לו איזה מתנה גדולה לכבוד הסיום. אז קרא לו מיד, אמר לו, טוב, תראה, זה שאתה לא יודע כמה שנים תצטרך להתמקמק בכלא, זה עוד נידון. אבל תגיד לי, איך בן אדם חכם כמוך הולך ועושה כזה דבר? אז אמר לו, תראה, מה שאדוני המלך החליט לעשות בי, זה קדוש בעיניי. אבל אם אתה רוצה לשמוע מה עשיתי בזה, אז דבר גדול. הבן הזה הוא יורש העצר. הוא לימים יהיה מלך, והוא לא יודע בכלל מה זה מכה. הוא, עקיצת איתוש, הוא לא יודע מה זה. לימים יבואו לפניו אנשים שהוא יצטרך לשפוט אותם, והוא לא יודע בכלל מה זה ערך של מכה, מה זה כאב. ואז יבוא מישהו שעשה איזה משהו קטן, יגיד, 100 מלכויות. מה זה 100 מלכויות? מסכן, זה תצר ובחו ישוב לאדמתו עם 100 מלכויות. הוא לא יודע מה זה 100 מלכויות, הוא לא קיבל מכה אחת אף פעם. אז אני נתתי לו כמה מלכויות, ואז עכשיו הוא יודע מה הערך של מכה. עכשיו, כשיבוא מישהו ויגידו לו, הוא עבר על משפט הזה, עבר על החוק הזה, כבר יהיה לו ערך, הוא ידע לשפוט, טוב, זה 5 מכות, זה 3.5, זה 10. יהיה לו כבר את אמת המידה, לשקול כמה כן, כמה לא. אז הוא אומר, תדע לך שהקדוש ברוך הוא ציווה שגם העני, גם העשיר הזה, לפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד אותו קצת, כדי שהוא ירגיש מה הצער של העני, ואז אם הוא ירגיש מה הצער של העני, הוא יוכל לקיים את כל המצוות שהתורה אמרה, נתון תיתן, וחזקת בו, כל המצוות וההבטחות האלו שהקדוש ברוך הוא מצווה, שבן אדם ירגיש. אם בן אדם לא ירגיש, אז הוא מרגיש רק טוב, אף פעם הוא לא ידע לרחם על השני. זה המצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו במצוות השמיטה. פתאום בן אדם מרגיש, אין לי על מה להישען. זהו, גם האדמה אין לי מה להישען עליה. אז בן אדם מתחיל קצת להרגיש מה אני מרגיש כל הזמן. יש רמז יפה, ועם זה אני מסיים. כתוב, בתי החצרים אשר אין להם חומה סביב, על שדה הארץ יחשב. אז כתוב, הגמרא אומרת במסכת ברכות, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. יש כמה עצות לנצח את יצר רע. לעסוק בתורה, לקרוא קריאת שמע, ואם לא, יזכיר לו יום המיטה. לכן כתוב, אוזן שומעת, שלמה המלך אמר, אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים. אוזן שומעת תוכחת חיים. יש אדם שהוא מגיע לשבת וללמוד, יושב ולומד, קורא קריאת שמע, מתפלל, הוא מכניע את היצר הרע שלו עם התורה, עם הקריאת שמע. אבל אדם שמסכן לא בא לפה, לא בא לשמוע תורה, לא שלא קורא קריאת שמע. אז כשהוא ירצה לנצח את יצר הרע שלו, איך הוא ינצח את יצר הרע? אין לו לא תורה ולא קריאת שמע, מה נשאר לו? רק יזכיר לו יום המיטה. אוזן שומעת תוכחת חיים, זה תוכחה של חיים. זה שתורה, קריאת שמע, בקרב החכמים תלין. אם לא בקרב החכמים תלין, הוא צריך לשמוע תוכחת מתים. הוא צריך לשמוע את זה שיזכיר ליום המיטה. הגוף נקרא בית. כתוב, ביום אשר יזועו שומרי הבית. והעולם הזה נקרא חצר, כמו פרוסדור לפני העולם הבא. ובתי החצרים אשר אין להם חומה סביב. זאת אומרת, אחד שהוא בבית שלו, הגוף שלו, פה נמצא בעולם הזה,
אבל אין לו חומה, אין לו תורה שהתורה שומרת עליו, אז תדע לך, הוא האופציה האחרונה שיש לו להכניע את יצר הרע, זה על שדה הארץ יחשב, שיזכיר לו שהוא פעם משקף שם על שדה הארץ, זה האפשרות היחידה. אבל אוזן שומעת תוכחת חיים, בוא תשמע תוכחת חיים, בקרב חכמים תלי, ברוך ה' בעולם, אמן ואמן. תודה רבה.